אנחנו יודעים שלמדנו על מבנה גוף האדם, כן? כמו שהסברנו במבוא, בגוף האדם, האדם הוא מיקרוקוסמוס של כל היקום, הוא בנוי על פי אותו התוכנה, כן? פשוט בזעיר אנפין, כמו כל היקום. אדם, בתוך האדם יש את כל היקום, כן? והוא חלק בלתי נפרד מהיקום, וכמו שהסוהר מסביר, כן? כלומר, האדם הוא למעשה, הוא מה שמפעיל, הוא מה שגם יקבע איך האנרגיה ביקום תשפיע על החיים שלו, כן? כי אמרנו, מהצמצום, אחד הסיבות שנבראו העולמות, כן? כלומר, הכלי יצר צמצום, עשה כוח התנגדות, ירד, אמר גם אני רוצה להיות אור, אני לא מוכן להיקבל אלא רק מתי שאני אחליט. כלומר, רק הכלי קובע איך האנרגיה תשפיע ותזרום. כן? אם אדם רוצה ככה או רוצה ככה, כלומר, שני הכוחות האלה יצירתיים יש בתוך האדם, זה הבחירה החופשית, איך הוא יפעל. הן מבחינה חיובית, הן מבחינה שלילית. כן? עכשיו, כשאנחנו מדברים על הכלי של האדם, כן? כשאנחנו מדברים על השיער, אנחנו יודעים, היקום הוא בנוי, כן? מאותן ד' בחינות, כן? יש בסך הכל ד' בחינות, כן? אותן ד' בחינות שבאים לידי ביטוי בשם המפורש, כן? הן אבן היסוד שעליו בנוי ומושתת כל דבר עלי אדמות מה שאנחנו רואים. מה שקיים בעולם שלנו, כן? אותם ד' בחינות שהם באים, כן? בארבע עונות, בארבע צבעים, בארבע יסודות, בארבע רוחות השמיים, כן? כן, הכל בארבע שמתחלקים ל10 מימדים, כן? 10 מימדים, שהם נקראים 10 ספירות. עכשיו, הספירות, תשימו לב, הם כלים, שאתם שומעים? זה לא אורות, זה כלים. כלומר, זה כלי שהוא מגלה לפי רמת אנרגיה מסוימת את האור, הספירה. לכן גוף האדם גם כן מחולק לספירות, וכמו שלמדנו על הראש, הפרצוף גם כן מחולק לספירות. כן? כלומר, המוח שהוא הכתר, הוא רמת אנרגיה אחרת מהעיניים שהוא ספירת חוכמה. כן? הוא גם כן ספירה, אבל הוא רמת אנרגיה כלי שונה ורמת אנרגיה שונה. האוזן הוא ספירת בינה, והאף ספירת זעיר אנפין, הפה ספירת מלכות. כלומר, אם יש אוזן בצורה מסוימת, כלומר, עם מעלה או מגרעה כזאת, זה אומר לנו גם איפה יש בעיה, באיזה ספירה. מה הכוח של האוזן מבחינת הספירות, מה האנרגיה הרוחנית, כן? אוקיי? בשביל מה האוזן שלו ככה ולא אחרת? או האף שלו, אם זה ספירת זעיר אנפין, עולם יצירה, כן? או העיניים, אם הם עיניים גדולות, קטנות, פוזלות, עמוקות, שחורות, אנחנו נראה את כל הווריאציות, הוא מראה לנו, כן? על הכלי, כן? או הפה, הפה זה המלכות, כן? עם הפה גדול, שפתיים רבות, שפתיים דקות, שפתיים זה, כל הדברים האלה, כלומר זה גם מראה לנו איפה העבודה, איפה הבעיה בכלי של האדם, אם יש לו פגם מסוים במצח, אם יש לו פגם מסוים בפנים, אם יש לו... כל הדברים האלה, זה מראה לנו על הכלי, על הכלי, כן? לכן, כשאנחנו מדברים על המבנה של גוף האדם, אנחנו יודעים 9 ספירות, כן? 9 ספירות, 9 כלים, כן? שיש בהם רמות אנרגיה מכתר עד יסוד, כן? כתר, המוח, חוכמה, העיניים, בינה, האוזניים, לכן בכל המקומות האלה יש שערות, כן? שימו לב, האף זעיר אנפין, יש שערות באף, הפה זה ספירת מלכות, אין, כן? לכן גם כשעשינו את החלוקה הראשונית, כן? אמרנו, מהקודקוד עד הגבות זה כתר, כן? אוקיי? תשימו לב, כל המערכת הזאת, אבל בשבילנו, בוא נאמר, כן? עד הגבות, כולל המצח, העיניים, כן?
זה מגלה את הכוח, אפשר לומר, של ספירת חוכמה. כן? כתר, חוכמה, כן? ומהחך, תשימו לב, עד הסנטר, ספירת בינה, יד ימין, ספירת חסד, יש לנו שערות ביד ימין, כן? יד שמאל, ספירת גבורה, החזה שהוא זוגי, ספירת תפארת, יש לנו חזה, רגל ימין, ספירת נצח, רגל שמאל, ספירת הוד, עבר ימין, ספירת יסוד, מקור הכוח, מקור החיים, כן? וכפות הרגליים וכפות הידיים זה ספירת מלכות, לכן אין לנו שערות. עכשיו, מה זה שערות? כן? השערות, אפשר לומר, כלומר, זה כוח של הכלי, שערה מלשון שערות, שערה בים. כן? כשיש שערה בים זה כוח של דין. מה זה הכוח של הדין? כן? הכוח של הדין זה הכוח של הכלי, זה הפוך. כלומר, יש אור, יש כלי. כן? אוקיי? כלומר, אם המוח שלנו הוא הריכוז הגבוה ביותר, ספירת כתר, יש לנו את הריכוז הכי גבוה של השערות, כן? עכשיו, מכיוון שכאן חשוב מאוד, כן? כאן מדובר על עולם המחשבה, חשוב גם איזה סוג שיער יש לאדם. עכשיו, כמו שלמדנו, כן? אותם ד' בחינות, אותם ד' יסודות, אותם ד' צבעים, האדם בנוי מ4 יסודות, 4 צבעים. לכן באדם יש 4 צבעים. אנחנו נגיע לזה שאנחנו נדבר על העיניים, אוקיי? אנחנו נראה בתוך העין יש 4 צבעים, כן? וכשאנחנו מדברים על התכונות של השיער, כן? שזה הקליטה, המוח, המחשבה. לכן הריכוז הכי גבוה של השיער נמצא, כן? בכתר, כן? כלומר, הכל מכוסה, כן? אני רוצה להסביר קודם כל כמה תכונות, אחר כך להיכנס לכל מיני קרחות, מחלות וכל הבעיות האלה וזה, כן? אבל דבר אחד, אנחנו יודעים שלפי סוג השיער, כן? יש 3 סוגים של שיער, בעיקרון. יש שיער חלק לגמרי, כן? שהוא ממש נופל, כן? חלק, כן? זה הכוח של חסד. חלק. כלומר, פשוט כמו צינור, כן? אתם מכירים את השיער הזה? כמו של היפנים, כן? הכל ממש נופל, ממש, כן? חלק לגמרי. יש שיער, כן? נלך על הקשה ביותר, יש מקורזל, כמו ליפה, כמו של הכושים האלה. אתם מכירים את ה... כן? פשוט כמו ליפה. זה ממש כמו של הכושים, כן? זה קשור למלכות, כן? כן? אם זה חסד זה דין, אוקיי? כלומר, זה הטוב ביותר, זה הקשה ביותר, ויש בין זה לזה שהוא השיער הבינוני, כן? אוקיי? כלומר, לא חלק, כמו אלה הקשים שעומדים, כן? כמו שיורדים, ולא מקורזל, אלא גלי כזה, אוקיי? הרגיל, הנורמלי, אוקיי? שזה הסוג השלישי, אפשר לומר שהוא הקו האמצעי בערך פחות או יותר, אוקיי? בין פלוס למינוס. תמיד יש לנו, שאנחנו רוצים לעשות, גם כשאנחנו נראה, דוגמה, אנחנו מדברים על 4 צבעים, לבן, אדום, ירוק ושחור. שבאמת בן אדם יגיד לי, תשמע, זה יש לו עיניים כחולות, זה יש לו עיניים חומות. איך אני יכול לדעת, כן, אוקיי? כלומר, מה זה חום? איך נוצר חום? תערובת, שחור ואדום. אוקיי? כלומר, יצא קו אמצעי. החום מראה על קו אמצעי. אוקיי? תמיד יש לנו את הקו האמצעי, זה הכוח של האיזון. אוקיי? מה שלמדנו. כלומר, יש צבעים בולטים חדים, ויש צבעים שיוצאים קו אמצעי ביניהם. אותו דבר גם פה. יש לנו פלוס ומינוס, יש לנו את השיער הנורמלי, שהוא הקו האמצעי ביניהם. כן?
עכשיו, השיער, תשימו לב, כן? מכיוון שהוא נמצא במקום של ריכוז אנרגיה, כן? הוא הראשון שהוא מושך את הכוח. אם אנחנו לוקחים שערה ומסתכלים עליה בתוך זכוכית מגדלת, אנחנו רואים אותה כמו קשית, צינור. פשוט הוא צינור ריק אנרגיה. וכמו שאמרנו, אין שתי שערות אותו דבר, אין שני אטומים אותו דבר. כן? אוקיי? עכשיו, השיער קובע על הזרימת האנרגיה באדם. כן? על הזרימת האנרגיה באדם. כלומר, אם השיער, תשימו לב, הוא תמיד, כן? הוא יורד כלפי מטה, מה זה אומר? הוא מוריד את האנרגיה מלמעלה למטה. כן? אבל אם השיער, תשימו לב, הוא מסורק אחורה, כן? מה זה אומר? הוא מרים מלמטה, מהחושך, כן, את האנרגיה. יש שתי דרכים לגלות מלמעלה למטה את האור, שזה החיובי, יש מלמטה למעלה לגלות את האור.